במטריה, תשימו לב, יש סוגים של מטריה. יש מטריות מתקפלות. היום יש בזה הרי מחלוקת בפוסקים לגבי מטריה, אם מותר להשתמש בה בשבת, משום שהוא עושה אוהל ארעי. התחילו להשתמש במטריה לפני כמה מאות שנים, 200-300 שנה, ואז היה ויכוח על זה. המסקנה, הרוב הגדול של הפוסקים, קבעו שאסור להשתמש במטריה בשבת. אסור להשתמש. וככה מנהג, בכל המקומות שתראו אנשים יראי שמיים, אפילו אם יש עירוב, אף אחד לא מטלטל מטריה בשבת. עכשיו, אם המטריה מתקפלת, אז אין לה שום שימוש של היתר. זה כלי שמלאכתו לאיסור, פשוט שזה כלי שמלאכתו לאיסור. השאלה היא, יש מטריות, אתם יודעים, גדולות כאלו, שפעם היו רבנים גדולים, היו הולכים עם המטריה כמו מקל סבא. הולכים עם זה, נשענים על המטריה. עכשיו, להישען על המטריה, אז זה כלי שמלאכתו להיתר. אבל, לא, זה יישאר כלי שמלאכתו לאיסור. למה? לא תמצאו שום רב גדול שיקח מטריה, או זקן, מה שאתם רוצים, יקנה מטריה בשביל להישען עליה. אם הוא רוצה להישען, הוא יקנה מקל סבא. והמקל הזה באמת יהיה כלי שמלאכתו להיתר. אתה קונה מטריה, העיקר שלה והרוב שלה זה להגן מפני השמש או מפני הגשמים. אז ממילא זה כלי שמלאכתו לאיסור. כל סוגי המטריה נחשבים לכלי שמלאכתו לאיסור. גם אם המטריה משתמשים בה גם להישען, הולכים אחרי העיקר והרוב, ואז, אבל מה יכול להיות? יש כאלו שיש להם מטריה כזאת שאפשר להישען עליה, אבל הוא מפחד שהיא תתקלקל. אתם שמים לב? אם הוא מפחד, הסיבה שהוא לא נשען עליה בגלל שהיא קצת חלשה והוא מפחד שהיא תישבר, אז זה יהיה מוקצה מחמת חסרון כיס. כן? אבל אם הסיבה פשוט שזה לא דרך השימוש, היום כמעט אף אחד לא משתמש בזה כבר להישען, אז יהיה כלי שמלאכתו לאיסור. זה מטריה.